שנעשה את הפגישה, כמו כל יום שישי, בדיר אהבה למצב הקשה שהיה היום, שמתי שאנחנו רצינו ללכת לשם, כשאולי אמרו שארבעה מחברינו נפצעו מכה אחד. אחד מהם בראש שלו. הבנו שזה גומי, וזה ברור שזה גומי בראש שלו, אבל הוא מצבו לא כל כך חריג. אבל השני נפצע בבטן שלו. ואתם יודעים, כמו שאתם יודעים, שהגדות העירייה על הפלסטינים הם לא אותו הגדות שנותנים על ישראלים. ההפגנה היא של הכפר, ההחלטות שנעשות בכפר זה החלטות שלהם. לפעמים זה יוצר מצבים שהם לא נוחים לי, בתור זה שזרקו אבנים וגם עפו לידי, אבל אני מקבל, כשאני רואה מה קורה בשטחים, כשאני רואה את הכיבוש, לא רק פה, הכיבוש הוא משהו שעוטף את הבן אדם 24 שעות מכל הכיוונים שלו. זאת ההזדמנות שלהם להביע את הזעם שלהם. קשה מאוד למנוע את זה. זה ההפגנה נעצרה בתוך הכפר, לא נתנו לאנשים להגיע עד הנתיב, זאת אלימות. צריך לזכור שמי שהיה אלים פה בהתחלה זה החיילים שמנעו מתושבי הכפר מללכת על אדמתם. ומי שמנע את זה באלימות זה הצבא, וצריך לזכור שמי שעשה את פה את הצעד האלים הראשון זה הצבא. ואתה רואה את החייל עושה לך סימן או משהו מטולטל שאומר לך אם אתה תעבור את זה, שזה האלימות שלך, שמתחילת האלימות. אז כאילו שאתה, הוא רוצה רק משהו שאנחנו נרשה לו בתחילת האש. אף אחד לא ידע שהיה כאן שעה וחצי של הפגנה שקטה. מה שיעבור זה יהיה זריקת אבנים. עכשיו, ברור שיש כאן בעיה מאוד עקרונית עם הזריקת אבנים. אני לא בא לטעון שזה לא לגיטימי. אני שואל את השאלה, איך זה עוזר, למה זה תורם ומה אנחנו יכולים לעשות אם אנחנו מניחים שזה בעייתי. כמה שיש יותר ישראלים, ככה ההתייחסות של הצבא לפלסטינים היא יותר רכה, בוא נקרא לזה ככה. אבל מצד שני זה גם מאוד טבעי שכשמתפוצץ לידך רימון נזלם או גז, אתה פשוט בורח. בסדר, מבחינתך, בגלל שאתה הולך ככה. אתה לא רואה שאלה בני אדם לא אלימים שהציגו את האבנים שזרקו אליכם, שאתם זוכים להם את האדמות ומפגינים באופן לא אלים. זה לא משנה, אתה לא מבין? זה שטח כבוי, זה לא שטח צבאי, זה שטח כבוי. תישארו יושבים כמו שאתם, לא ללכת כמו לאן שדבר, שיבוא, יזרקו עלינו מה שרוצים, אבל נשמור אנחנו שקט בו. עוד דבר שהיה טעות בכל ההפגנות שלנו, שהישראלים עוזבים את המקום ומשאירים את המקום ריק, כאילו שהחיילים יש להם את הנגיד שמתי שיתחילו את האבנים, כאילו שאין עבודה לישראלים. יש עבודות, יש עבודות לשני צדדים, יש עבודות שלכם ויש עבודות שלנו. שאתם תרגעו את החיילים ואנחנו נוכל להרגיע את האנשים, שנשאר ביחד פה, מתי שהחיילים יבואו, שהילדים ירוצו, החיילים יבואו לפה ותראו איך החיילים מתנהגים. ואולי נשב כמו שאנחנו, ועכשיו נביא עוד משהו לשתות, שיראו שאנחנו יושבים בתוך האדמות שלנו, כוחים לנו אתם. ומה יעשו? אין לנו גם זכויות לשבת בתוך הביתים? אתה לא יכול להגיד שאנחנו הגענו למצב שהפלסטינים, יעני, שלא יהיו בהפגנה שלהם אבנים. אבל אנחנו לא מפקדים צבאיים, שאתה יכול לשלוט כל דבר ויש לך את המכשירי קשר ואתה מתקשר, לא, לא, בפלוגה 7 תלך למקום 16, תתפוס יש אנשים שהם זורקים אבנים בו, זורקים אבנים שם. ואני מאוד מוצא שאנחנו ישבנו שם בערך כשעה וחצי והכרזנו על סיום ההפגנה בלי שיזרקו אבנים. אבל מתי שההפגנה הסתיימה והתחלנו ללכת אחורה, אז אתה יודע שיש
החיילים היו מחכים לאבן הראשונה. ההפגנה הסתיימו. ההפגנה הסתיימו, הם אומרים שם. הם מבקשים לכולם לחזור לכפר. הם מבקשים לכולם לחזור. בידור, חסר. יאללה, הרתי שבא. העובדה שמה שיזכר היום בסופו של דבר מכל הסיפור הזה זה תמונה של חיילים שאפשרו להפגנה להיות שקטה עד שזרקו עליהם אבנים. זאת אומרת שהצד הפלסטיני יצא הצד האשם.